אחד מאמין בשן שלשום, אחד מאמין במלח, אחד מאמין בכל אחד, תולה את זה במשהו אחר. אמונה יש, השאלה פה זורקים אותה. צריכים לדעת, רבותיי, שאם אדם יאמין, שהעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, אח שלי, יש מסלמה שכל הזמן מלווה אותך, לאן שלא תלך היא אחריך, בסתר או בגלוי. לעולם יהיה אדם בסתר כבגלוי. למה? כי יש כאן מצלמה והיא נסתרת, אח שלי. רואים אותך? אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם. הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא. מה זה? ממי אתה מתחבא? יונה הנביא ברח לקדוש ברוך הוא, אז מה, התחבא לו? אפשר להתחבות לבור מהבורא? אנא אלך מרוחך, אומר דוד המלך בתהילים, ואנא מפניך אברח. אם אשק שמיים שם אתה, ואציע שאוליניך, אשק כנפי שחר, אשכנה ואחריתיה, גם שם ידיך תנחל ודוח, איזה נימיניך, אז לאן אתה בורח? אתה רוצה לברח מהקדוש ברוך הוא? יש עצה אחת, ממך אברח, אליך. אתה רוצה לברח מהקדוש ברוך הוא? תברח אליו חזרה, זו הברכה הכי טובה. אין דבר רע. אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא? אי אפשר לברוח ממנו. אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא. רק מה? האדם צריך להבין שצריך לירא מהשם יתברך. ברגע שאדם ירא, גם שיהיה ירא, אין בעיה. שיהיה ירא מעונשי הגיהנם, ושיהיה ירא מהבושה שתשיג אותו ליום הדין, ושיהיה ירא שלא יהיה שולחנו של חברו מלא ושלא חסר. לא אכפת לי, לא אכפת לי. שיהיה ירא מעונשי העולם הזה. מה שאתה רוצה, העיקר תהיה ירא. העיקר תהיה ירא, ורבותיי. ורבותיי, תאמינו לי, שאם פעם היה ממה לירא, היום, אני אומר, מה שהיה ביום חמישי, עם כל השיטפונות שעכשיו היו בעולם, שזה לא בזמנו בכלל, זה אומר לנו דורשני בענק. מצלצלים אלינו מהשמיים ואומרים לנו S-O-S. חבר'ה, המצב רותח.